ערב טוב לכם מאצטדיון טוטו טרנר בעיר באר שבע. ערב היסטורי בבירת הנגב. הפועל באר שבע חונכת את הבית החדש שלה מול מכבי חיפה. ועכשיו הרגע הרשמי שבו ייגזר הסרט. יש אצטדיון חדש בבאר שבע. מזל טוב שיהיה בשעה טובה. כולם כאן לבושים יפה, מצוחצחים. ויש פה אווירה של טלב טוואטחה, וגם צריך להישלף כאן כרטיס. האור בוזגלו שרוע על הדשא, ויש כבר התנפלות על השופט. יש מרפק של טוואטחה, אני לא חושב שזה מרפק מכוון. שתי דקות על השעון, מה עושה? אני לא, אני, הוא הולך להוציא אדום, אני לא מאמין. הוא הוציא אדום. אני חושב שהוא קצת הגזים, שמואלביץ' הגזים. מי שאומר לו לעשות את זה, זה קרסיקוב. נו, תראו, זה האירוע המשמעותי הראשון באצטדיון החדש של הפועל באר שבע. טלב טוואטחה מקבל אדום, והעסק פה מתחמם. לא ככה רצינו שזה יתחיל, חברות וחברים. זה מאוד מאוד משמעותי מה שקרה פה. כמעט שער של שיר צדק שמגיע לפינה הקרובה. כדור מסוכן מאוד ששורק ליד העמוד. יש, תנצלו את זה לאגרסיביות, לריכוז, ותלכו קדימה. הנה הם הולכים קדימה עם האור בוזגלו. ארביטמן כמעט מגיע אל הכדור הזה. זה היה קרוב. מכבי חיפה עם הזדמנות ראשונה. לודוביק אוברניאק בועט לידיים של דודו גורש. הראשון שנזכור זה כרטיס אדום לא מחויב. רדי. מליקסון, בועט למשקוף! וואו! זה היה קרוב! סטויקוביץ' מצליח להקדים שם את בוזגלו, הכדור יישאר של חיפה. הפועל באר שבע כמעט כובשת. תעקוץ את מכבי חיפה ותוריד אותה עצובה יותר. וואו, זה היה קרוב. אין קרן. והפועל באר שבע, כמו שאמר ברק בחר במחצית, צריכה להיות הרבה יותר רגועה, לשחק הרבה יותר חכם ויותר מסודר. הנה ברדה עם נגיעה הראשונה. אליניב ברדה, קפטן, כמובן מקבל את סרט הקפטן עם כניסתו למשחק. איזו מסירה של ברדה עם העקב. רדי עכשיו בועט מרחוק. מצד אחד סדרת הצלות מדהימות, מצד שני גם ברחו לו כדורים. לא, מצד שני גם סדרת החמצות מדהימות של ארביטמן. סן מנחם מקדים את מאור בוזגלו והולך קדימה. אלי רנטר מחזיר לסן מנחם. הנה הגבעה שלו. אוברניאק לא מגיע, דוד זאדה עם ההרחקה הראשונה. שכטר! הכדור פוגע בגורש ויוצא לקרן. תקפה גדולה, תקפה גדולה. דוד זאדה הולך קדימה. ומעביר לאליניב ברדה. ברדה משתלט. מכאן הוא גם ירצה לבעוט, מעדיף את המסירה לבוזגלו. וכמעט שער עצמי של משומר. סטויקוביץ' עם אינסטינקטים בריאים. קשה לו מאוד לצאת למתפרצות ולעבור אותה. בוא נראה. הנה בוזגלו! וליאנטה, גולש מצוין. קרן. יש ריח של גול באוויר. עדיין עטר. קשה לעצור אותו, הוא מהיר. שכטר, בשארית כוחותיו, צריך למסור. הנה אוברניאק, הנה 1-0, לא נכון! אופיר קריאף מחמיץ הזדמנות שמי יודע מתי תחזור! מכאן צריך לשים כדור ברשת, קריאף יודע את זה, איזו החמצה! סטויקוביץ' בקושי רואה את הכדור. זה הולך לידיים שלו, ועם הרגל הוא מצליח להרחיק. בדיוק מה ששוער צריך לעשות. מאור מליקסון רוצה לשמח כאן את הקהל האדום שהגיע בהמוניו לערב הפרמיירה של האצטדיון. גורדנה בניסיון השני, וברדה נוגח את זה החוצה.
והמשחק מסתיים ב-0-0. וחבל מאוד שאנחנו בעיקר נזכור את השופט מהמשחק הזה בערב הראשון כאן באצטדיון טוטו טרנר.